שוב שלום לרות ארד, אדריכלית פנים מטעם גרואה. היום רות, את עם חדרי אמבטיה בבתי מלון. נכון. איזה כיף. נפליג קצת למחוזות רחוקים מעבר לים, ונראה מה קורה שם מבחינת חדרי רחצה. מה שמאוד יפה זה מלון שהבאתי לכם שהוא נמצא בדיסלדורף. גרמניה? גרמניה. ושם עשו חוויית רחצה בלתי רגילה, כשבעצם 50% מהחדר הוא חדר רחצה, ו50 הוא בעצם אזור השינה. זאת אומרת, היום חדר הרחצה תופס נפח בחדרי מלון, שהוא בעצם הופך להיות חלק שווה במלון, כמו החלק של המגורים, של השינה. בדיוק. מה שמאוד יפה במלון, שאנחנו רואים עכשיו את התמונות שלו, זה שאני נכנסת בדלת של החדר, ואני כבר בחלל הרחצה. זה אומר שקודם כל שמים את הדגש על חדר הרחצה. זה הדבר הראשון שאתה רואה, זה כבר לא מאחורי דלת נסתרת. נכון, בואו נקרא לזה me time, זאת אומרת, היכולת שלי לעשות הפוגה מהיום, ולהיות עם עצמי בתוך חדר הרחצה, עם כל הפסיליטיז שיכולים להיות, שבמלון הזה אנחנו רואים גם מקלחת עם ראש טוש גשם שמדמה את חוויית הגשם, גם אמבטיה שיש לה חלון שצופה אל הנוף. אני נכנסת ומולי יש כיור רחצה ומראה, ואני פשוט מן הסתם רואה את עצמי קודם כל במראה, ואת כל החוויית רחצה. אני ראיתי חדרי מלון שזה מגיוני מה שהיא אומרת. שיש קיר זכוכית בעצם בין המיטה, חלק של השינה, לבין החלל רחצה, והכל פתוח. קוראים לזה משחק מקדים. וזה פשוט... נכון, אצלנו. אוקיי. וזה מהמם, כי זה גם מגדיל מאוד את חלל החדר, וגם בעצם יש איזשהו כיף להיות בחלל הרחצה ולראות את החדר עצמו. מה שאת מדברת יותר על חללי אופן ספייס, שמשלבים את החדר החצה בחלל הכללי. מה שהם עשו פה בצורה מיוחדת, שהם נתנו 50% מהחדר לחדר הרחצה, שזה משהו שבדרך כלל יזמים בחברות מלונאיות לא מקצות את זה. בדרך כלל חדר הרחצה הוא פונקציונלי והוא הרבה יותר קטן. כדי להגדיל את חלל החדר בעצם. בינינו, עוד פעם, אני חושב שזה עיצוב גאוני. מה הולכים לעשות בבית מלון? הולכים להתקלח והולכים לישון. אז למה באמת לא שתהיה... זה באמת, כמו שאת אמרת, זה יכול לתת לנו את החוויה הזאת שחלק מהמקלחת, באמת. שזה מה שאנחנו רוצים בחופשה בעיקר. לחלוטין, שבעצם אנחנו יכולים להגיע ולחוות את ההנאה שלנו בצורה מרבית. כי אנחנו הולכים או לנופש, ככה להירגע מהחיי היומיום, או עסקי בסוף היום. כשיש לך את החוויות מים האלה, נכון. אם ניקח את המקור שלהם, של כל החוויה ההיסטורית של מרחצאות, שהגיעה מהתקופה הרומית, הרי זה היה מים כמקור מרפא, הלכנו לשם לטפל במכאובים, במחלות ולהתרענן ולצאת חדשים. אז פה שמים את האג'נדה. אנחנו רואים פה את התמונות, באמת נראה מקסים. תודה. תודה רבה לך רות.